בובקאמה דף בית. ארבו אובו אלס נזיקין. יש ארבעה אבות של נזיקין. מה זה אבות? אומר רש"י, אבות קרי להנח דכתיבן בקרו בהדיה. הם אבות. מי הם האבות האלה? השור, שור שמזיק, והבור, אדם שעשה בור והבור הזיק, והמווה, מה זה מווה? הגמרא תבהר מה זה מווה. והעבר, עבר זה אש. רש"י מביא את הפסוק כי תצא אש. הם ארבע. כל ארבעת האבות האלה התורה דיברה עליהם מפורש, ובאה המשנה להסביר בשביל מה היא דיברה עליהם. לא הרי השור כהרי המווה. אם התורה הייתה כותבת שור, אז הייתי אומר, החומרה המיוחדת של שור זה לא כמו החומרה של מווה. לכן, הייתי אומר, מווה פטור. וכן להפך. אם התורה הייתה כותבת מווה, הייתי אומר, אין החומרה של מווה כמו הנקודה העיקרית של שור. ולא הרי המווה כהרי השור. והגמרא תיתן כמה ביאורים מה כוונת המשפטים האלה, מה מיוחד בשור ומה מיוחד במווה. ולא זה וזה שיש בהן רוח חיים. אם התורה הייתה כותבת גם שור וגם מווה, הייתי אומר, הם, יש בהם רוח חיים. הם לא כהרי האש שאין בו רוח חיים, ואולי באש פטור. לכן התורה הייתה צריכה לכתוב גם אש. ואחרי שהתורה כתבה שור, מווה ואש, בשביל מה לכתוב בו? אומרת המשנה, ולא זה וזה שדרכן לילך ולהזיק, אפילו אש רגילה ללכת. כי הרי הבור שאין דרכו לילך ולהזיק. לכן התורה כתבה גם בו. הצד השווה שבהם, יש פה ריבוי מיוחד, מה המכנה המשותף לארבעתה? שדרכן להזיק ושמירתן עליך, כיוון שדרכן להזיק אתה מחויב לשמור אותה. אז לכן, וכשהזיק חב המזיק לשלם תשלומי נזק. וגם פה הגמרא תבהר שיש פה חידוש. מאיפה ייתן תשלומי נזק? במיטב הארץ. אם הוא בא לשלם קרקע, הוא צריך לשלם את הקרקע הכי עידית, הכי משובחת מהנכסים שלו. מדייק את הגמרא. מי דקטני אבות מכלל דהי כתולדות. אנחנו שומעים שיש גם תולדות של אבות נזיקין. אז שואלת הגמרא, תולדותיהן כיוצא בהן? או לאו כיוצא בהן? ומה המקום לקושייה הזאת? כי יש לנו שני מושגים שונים. יש לנו אבות ותולדות בהלכות שבת, ששם אנחנו אומרים תולדותיהם כיוצא בהם. יש לנו אבות ותולדות בטומאה, שם אנחנו אומרים תולדותיהם לאו כיוצא בהם. אז אם כן, מה נאמר בנזיקים? האם נדמה את זה לשבת של תולדותיהם כיוצא בהם, או לטומאה? והגמרא מפרטת. גבי שבס נא, אבות מלאכות, 40 חסר אחת. אבות, מכלל דהי כתולדות. תולדותיהן כיוצא בהן. במה זה מתבטא? לא ישנו אב, חטאת. ולא שנת תולדה, חטאת. אדם שעובר על אב או על תולדה, חייב קורבן חטאת. לא שנה אב, אם זה במזיד, סקילה. ולא שנת תולדה, סקילה. אם ככה, סתם אנחנו רוצים להבין, הוא מהי כבניו לתולדה. מה זה משנה איך אתה מכנה את המלאכה הזאת? אומרת הגמרא, נפקא מינה דאילו אביד שתי אבות בעדי הדדי. אינמי, שתי תולדות בעדי הדדי. מחייב הכל חדה וחדה. יש לו פה שני אבנות שונים. ואילו אביד אב ותולדה דידי, לא מחייב אלא חדה. הוא חייב רק על האב מלאכה, אבל התולדה הוא לא חייב.
הוא לא חייב על זה חיוב נפרד. טוב, שתמראו לרבי אליעזר, שבמסכת קריטות סובר, במחייב התולדה במקום אב. אז רבי אליעזר סובר שאם עשה אב ותולדה שלו חייב שתי חטאות. המאי קרי ליה והמאי קרי לתולדה. עונה הגמרא, אך דה ובמשכון חשיבו, קורי לאב. אך דלו יהיה ובמשכון חשיבו, קורי לתולדה. ולפי ההבנה של תוספות, יש פה גם נפקמינה, שאם זה אב, צריך להטרות בו בשם אותו האב. אבל אם זה תולדה, הוא יכול גם להטרות בו בשם האב של אותה תולדה. גם אז ייחשב הסורר. זה יהיה גם נפקמינה למעשה. עד כאן דיברנו בהלכות שבת, שתולדותיהן כיוצא בהן. גבי תומות תנן, אבות התומות, שלנו אבות תומות. שלושה אבות. השרץ, זה אחד מהשמונה שרצים, והשכבת זרע, ותמי מת. תמי מת זה לא המת עצמו, אלא זה שנטמא מהמת. שלושת התומות האלה נחשבים אב התומה. ומי שנוגע בהם, תמי עד הערב. תולדותיהן של השרץ, שכבת זרע ותמי מת, לאו כיוצא בהם. למה לא? דאילו האב מטמא אדם וכלים. אב התומה יכול לטמות בן אדם ויכול לטמות כלים. ואילו תולדות, אוכלין ומשקין מטמא. התולדה שנקראת ראשון יכולה לטמות רק אוכל ומשקה, רק הם יכולים להיות שני לתומו. אבל אדם וכלים לא מטמא. אדם וכלים לא יכולים להיות שני לתומו, רק ראשון. אז אם כן תולדותיהן, לאו כיוצא בהן. שואלת הגמרא, הוכה בנזקין מאי, כיוצא בהן או לא? אומר רב פופה, יש מהן כיוצא בהן, ויש מהן לאו כיוצא בהן. אם רב פופה אומר ככה, אנחנו צריכים להתחיל לחפש. ועכשיו הגמרא מביאה את כל האבות נזיקין, עם התולדות שלהן, ומתחילה לבדוק אחד אחד, מי מהם כיוצא בהן ומי לא. תונו רבונו גימל אבות נאמרו בשו. שלוש אבות יש בשו. שור יכול להיות בו שלוש סוגי אבות נזיקים. הקרן, נראה עוד מעט שהגדרה של קרן זה כוונתו להזיק. והשם, לכאורה הגדרה של שם זה יש הנאה להזיקה. והרגל, זה כשהיא הזיקה דרך הילוכה, היינו הזק מצוי. קרן מנהלה, דתונו רבונו, כי ייגח שור את איש, כך כתוב. אין נגיחה אלא בקרן. מי אמר לך? שנאמר, כתוב במלאכים בנביא, ויעס לו צדקיה בן כנענה, קרני ברזל, ויומר, כך הוא אומר שם הנבואה לאחאב, נבואת שקר. כה אמר השם, באלה תנגח את הרע. אתה רואה שאיך מנגחים בקרן. ואומר, עוד פסוק מביאה הברייתא, בכור שורו הדר לו, וקרני ראם קרניו, בהם עמים ינגח. אתה רואה שבקרניים נוגחים. מה אם הוא אומר? שמע צריך עוד פסוק. וכי תמש הפסוק הראשון נאמר בנביא, ודברי תורה, מדברי קבלה, לא ילפינה. אז אני אומר לך, בוא תשמע, בכור שורו הדר לו. שואת הגמרא והעין בילפו. מה אתה מפחד ללמוד מהנביא? זה לא לימוד, זה גילוי מילתא באלמאו, דנגיחה בקרנו. הוא רק למדים עברית, שהמשמעות של נגיחה בפסוק זה קרן. אלא למה הוצלחנו להביא פסוק שני? מהו דתי מקיפה לגחמון או בין טעם למועד? אנחנו נראה שבקרן טעם משלם רק חצי נזק. מועד אחרי שהעידו בו שלוש פעמים, אז בנגיחה הרביעית הוא משלם נזק שלם. אז כל השינוי הזה בין טעם למועד,
הנמילה בתלושה. כי מה אמרת? מה זה ייגח מצדקיה בקנענה שעשה קרניים של ברזל בידיים? אז אותו דבר עם השן, עם הבהמה תפסה איזה קרן בשיניים ונקחה עם זה בקרן תלושה, אז נחלק בין טעם למועד. אבל במחוברת אי מכולה מועדתי. לכן אני מביא לך עוד פסוק, תושמע בכור שורו הדר לו וקרנר הם קרניים והם עמים ינגח. שם אתה רואה מפורש שנגיחה זה בקרן המחוברת. טוב, בוא נתחיל לבדוק תולדה דקרן מים. נגיפה, נגיפה הכוונה שהיא דוחפת בגופה משהו ומזיקה אותו. נשיכה, רביצה, היא רובצת על הכלים ובעיטה. הגמרא שואלת, מה ישנה נגיחה דקרי לאב? דכתיב כי ייגח, כתוב בפסוק שהבאנו קודם כי ייגח. נגיפה נעם הכתיב כי ייגוף. אשי מביא כי ייגוף שור איש את שור אהו. אז תגיד שהמשמעות של נגיפה בגוף גם נקראת אב. עונה הגמרא, לא. היי נגיפה של המקרא, נגיחי. הכוונה, דחיפה בקרניים. דתניא, פתח בנגיפה וסיים בנגיחה. איפה סיים בנגיחה? כתוב כי יגוף שור איש את שורהו. מה כתוב שם בהמשך? או נודע כי שור נגח הוא מתמול שלשום. מה זה נגח? פתחת בנגיפה? מלמדים אותנו פה משהו. לומר לך, זוהי נגיפה, זוהי נגיחה. הנגיפה של הפסוק, הכוונה לדחיפה בקרן, היינו נגיחה. וכשהברייתא אמרה תולדה, שנקראת נגיפה, זה דחיפה בגוף. סיכום, נגיחה בקרניים זה אב, דחיפה בגוף זה תולדה. שואלת הגמרא, באמת עכשיו, מה ישנו גבי אדם שהתורה קוראת דכתיב כי ייגח? ומה ישנה גבי בהמה שהתורה מכנה את הנגיחה בסגנון דכתיב כי ייגוף? הרי שניהם הכוונה לאותה צורה בקרניים. עונה הגמרא, אדם דהיטלי מזלה, כתיב בי כי ייגח. היטלי מזלה אומרה שיש לו דעת לשמור את גופו. אז כשהשור בא להזיק לו, הוא צריך לנגוח אותו בכוח. ייגח זה שהוא בא בכוח חזק, בכוח. אבל נגיפה, משמע שהוא מצא אותו עומד ודחף אותו בקלות. אז ממילא, אדם דלת למזלה כתיב כי ייגח, ומה דלת למזלה כתיב כי ייגוף. ומה החידוש? ומילתא אגבוך קומה שמרו. דמועד לאדם שור שכבר התרגל. שלוש פעמים ראינו שהוא נגח אדם, ומועד לבהמה. כמה שלמדנו שבהמה יותר קל לגוח, לגוף. ומועד לבהמה הקלה, לא ומועד לאדם שזה יותר קשה. טוב, עוד אמרנו נשיכה זה תולדה של קרן. למה? נשיכה תולדה דשני. עונה גמרא לא. שן יש הנאה להזיקה. שהיא סתם נושכת אין הנאה להזיקה. רביצה ובעיטה תולדה דרגלי. תוכה הגמרא אומרת לא, רגל איזה כאן מצוי, הנהן איזה כאן מצוי. טוב, אלא תולדותיהן לאבקה יוצא בהם, דאמר הפופה ההיה. למה הוא התכוון? אילי מההנה, היינו, על התולדות של קרן. למה? מה ישנה קרן? דכוונתו להזיק וממונח ושמירתו עליך? הננמה, נגיפה, נשיכה, רביצה ובעיטה, גם כן. כוונתן להזיקו ממונח ושמירתן עליך, אלא תולדה דקרן כקרן. ריק אמר רב פופה, השן ברגל. אנחנו נעמוד כאן, עד כאן דרבה.